לעבר הגמר. הוא עוד לא עלה לגמר, וגם בגמר הוא עוד לא ניצח, אבל היום הוא עשה צעד, ואמרתי את זה כבר, אחרי שאינטר עברה את צ'לסי, מבחינה פסיכולוגית קרה לה משהו טוב, הרגישה שהיא יכולה, שהיא מסוגלת, זה לא כמו בשנים קודמות שהיא כל פעם נפלה ונפלה, מה שקורה לריאל מדריד, שנופלת ונופלת, גם היא קבוצה מצוינת. אינטר קבוצה מצוינת, אבל היה לה מחסום פסיכולוגי. כשעברה את צ'לסי, המחסום הפסיכולוגי הזה נגמר, ולכן היא באה עם המון ביטחון עצמי נגד ברצלונה. היא יודעת שברצלונה קבוצה אולי על הנייר יותר טובה, אבל היא לא ספרה אותה היום מבחינה זאת שהיא הלכה עם כל הכוח קדימה והשיגה תוצאה מדהימה. אלי? אני מסכים עם רוב הדברים של נדב, אני חושב אבל שאינטר הייתה קבוצה גדולה גם לפני, אגב, הוא הזכיר את הניצחונות על צ'לסי. צריך לזכור שניצחו אותם פעמיים, אחרי שצ'לסי כבשה 7%, הם באו לצ'לסי, הם צריכים רק תיקו, באו ושיחקו טוב, זה אומנם נגמר רק 1-0, זה יכול היה להיגמר יותר. לא מפתיע אותי העובדה שאינטר ניצחה היום, מפתיע אותי העובדה שברצלונה ספגה 3 שערים. אני לא זוכר, נדב תזכיר לי מתי היא ספגה 3 שערים במשחק. העונה זה לא קרה? העונה זה לא קרה בוודאי, אבל זה משהו שאף אחד לא צפה ולא ציפה.